שלום כולם, הגעתם לערוץ תום דה פיסי גיימר. היום אני רוצה להראות לכם איך אני משחק במשחק סנייפר אליט V2. זה כמובן משחק שאני לא יודע, לא כל כך הגיע לחנויות, אבל תוכלו למצוא אותו בסטים, יש דמו שלו בחינם. ועכשיו תסתכלו איך זה נראה, איך המשחק נראה. בדיוק בראש. המשחק הזה הוא מאוד קשה, מכיוון שאתה די לבד, אפשר לומר, וגם זה די קשה בגלל שהכבדת שלך כל זמן זזה מצד לצד. ואמרתי לכם, יש משחקים שמאוד רגילים. אתם מתוך המשחק. אז זהו להיום, נתראה בפרק הבא כמובן, להתראות.